מה זה קדושה? בואו נחזור לעצמנו. אז קודם כל הגענו למסקנה שכל יהודי מצווה להיות קדוש. דבר שני, מה זה קדושה? קדושים תהיו, פרושים תהיו. פרושים מובדלים. רבותיי, אני מצווה להיות מובדל לגמרי מכל אומות העולם. אנחנו אומרים במוצאי שבת, אתה חוננתנו השם אלוקנו. מה אנחנו אומרים שמה? כשם שהבדלתנו השם אלוקנו מעמי הארצות וממשפחות האדמה. בעולם הבדיל אותנו, והבדילנו מן התועים. אנחנו רבותיי עם שונה ומשונה מכל העמים. אין עוד עם בעולם שדומה לנו לא בדתנו ולא בדעתנו ולא בכלום. אנחנו עם רבותיי שיצא מעבדות לחירות. מי שיבוא וישאל אותי איזה עבדות לחירות יצאנו? באמת? קראתי בספר מעיין האמונה, הוא מביא על בעל הסולם רבי יהודה לייב אשלג עליו השלום, שהוא היה בפולין, ופולין אז הייתה נכבשת בידי רוסיה על ידי הרוסים, והחזיקו אותם ברמות על של דיכוי. הרוסים רבותיי היו ביד קשה ומרה, והפולנים כמובן רצו לצאת מידם של הרוסים, עד שעלה בידם במלחמה קשה מאוד לרסק את הרוסים ולצאת מתחת ידם, ואז באמת הם קנו את החרות שלהם. ואנשים רבותיי נהרגו, מלא נהרגו, זה לא משחק, זה רוסיה, זה מעצמה, מלחמת עולם. והוא כז ים של דם, והנה הם זוכים בחירות שלהם. וכמובן שהם הקימו לעצמם נשיא ופרלמנט וחבר מושבעים ומדינה וצבא והכל. רבותיי, עמדו שם אנשים, אומר בעל הסולם, שעמדו והסתכלו על עצמם ושאלו, רגע, אנחנו לא מבינים כלום, מה הרווחנו למעשה בחירות הזאת? מה הרווחנו? לפני זה היינו נשלטים על ידי רוסים, שזה אומנם עם אחר, עם זר, והיום אנחנו נשלטים על ידי פולנים. אבל מה זה החירות הזאת? אנחנו לא מרגישים הבדל, עוד יותר גרוע. המיסים שמטילים הפולנים הרבה יותר קשים, המיסים של הרוסים. אז הם מתחילים לשאול את עצמם על מה ולמה מתנו, על מה נהרגנו במלחמה, מה הרווחנו, איזה חירות הרווחנו. שאלה קשה מאוד. אתם יודעים שעד היום המון המון ערבים שנמצאים בשטח כיבוש פלסטיני, שמאז שעשו ככה את כל ההסכמי שלום ולהתראות האלה, מלא מלא ערבים אומרים שהם היו מעדיפים להיות תחת שלטון ישראל מאשר תחת שלטון של משטרה פלסטינאית, כי הם קשים מאוד. ומתגעגעים לימים האלה שהם היו תחת ידינו. אתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, על מה אני חיכיתי לאותו? לאותה חירות. מה זה משנה אם זה שולט עליי וזה שולט עליי? תכלס מישהו שולט עליי, מעניין את הסבתא שלי, איך קוראים לו? אני צריך תנאים שמתאימים לי, זה הכל. מה זה מעניין אותי מי זה? רבותיי, עוד מעט יחול לו יום העצמאות, שבוע הבא, ביום חמישי. אנחנו היום, בעוד שבוע, רבותיי, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יום העצמאות הזה, ביום מקרא קודש הזה, לרחם בו עלינו לא שיעינו. ונשאל את עצמנו שאלה גדולה, מה אנחנו הרווחנו בעצמאות הזאת? במה אני שונה למעשה מובדל, מופרש משאר העמים? נשאל שאלה. יש הרבה הרבה זכויות לעולה חדש, הרבה יותר ממך, תושב קבוע בארץ ישראל. עולה חדש מקבל החזר שכירות ואתה לא, עולה חדש מקבל אוטו בלי מיסים ואתה לא, עולה חדש מקבל זה ואתה לא, ואתה לא, ואתה לא, ואתה לא. אז מי אמר לך שכל כך היה כדאי לך להיוולד בארץ ישראל, מדינת ישראל, מדינת כל אזרחיה? שאלה קשה. במה אני מובדל מכל העולם? נכון, זכינו, כמו שאומר החזון איש, הייתה הארת פנים, קריצה גדולה מן השמיים אלינו, ביום העצמאות קיבלנו מדינה הזה, נכון? השאלה, מה עשינו עם זה? מה עשינו עם זה?
מה אנחנו עשינו עם אותה מתנה גדולה שקיבלנו? ישמח משה במתנת חלקו, קיבלנו מתנה את השבת. מה אנשים עושים עם אותה שבת? זה נוסע לאילת, וזה נוסע לפה, וזה נוסע לשם. כמה אנשים באמת מכירים את מהותה של המתנה כדי להשתמש בה נכון? ברוך אתה השם, אלוקים לכם שלא עשה לי גוי. כמה אנשים משתמשים במושג הזה יהודי, עם ההבנה מה זה בכלל המילה יהודי? מה זה אשר קידשנו? מה זה? רבותיי, לדעת, קדושה, פרישות. פרישות, הבדלה. הבדלה, פירושו של דבר שאני מובדל. אני מבין שאני שונה. אני מבין שאני מישהו אחר. לא, לא גזענות, שטויות. לא, לא גזענות. אין לי שום עניין בגזענות. גוי, אין לי שום עניין איתו. אנחנו לא שונאים גויים ולא שום דבר. אנחנו, יש לנו מצווה, מצווה, לחיות כל אדם ואדם. יש מצווה בשולחן ערוך, מפרנסים עניי עובדי כוכבים, עניי גויים עם עניי ישראל. אני רואה, אני גוי, יש לי מצווה לתת לו צדקה מפני דרכי שלום. אין לי שום, יש לי מצווה לחיות גוי. יש לי איסור להציג סתם לגוי. יש איסור להרוג גוי. יש לי איסור להקות גוי. אנחנו לא עם של חיות. היום? היום היה יום השואה. כשאתה ראית מה זה החיה הנאצית, אתה יכול להבין מה זה ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם שלא עשה לי גוי. לא, אז כולם יגידו, אז כל הגויים כאלה. לא! אבל תסתכל מה יכול להיות אדם ללא תורה, לאיזה רמה הוא יכול לרדת.